حصخانة انرجيا بيتعلوت انرجيا تتفخولي يوتي عاد حيوني شل ماشي كمدينات ومدينات اسرائيل. حصخانة انرجيا تورم لاكتنات המוצאות של הצרכים השונים כמו זיהום מים, זיהום האוויר ונטל הכלכלי. ישראל סובלת מחוסר כרוני בחשמל, אז בוא להפיץ את המודעות על השימוש המושכל בחשמל. זיהום אוויר, דבר שפוגע באיכות חיינו. על כן, ישנה מטרה עולמית למעבר לשיטות ירוקות, כמו ניצול כוחות רוח, מים וניצול פסולת אורגנית. חיסכון באנרגיה תורם להפחתת הנזק הנגרם על ידי ייצור מוגבר של חשמל, ומשפר את איכות חיינו על ידי הפחתת הזיהום הסביבה. אני סנה, אני אספר לכם קצת על מחלקת הדוברות. אז אנו דואגים במחלקת הדוברות להעלות את המודעות לחשיבות השימוש המושכל בחשמל, כמו למשל ללכת ולדבר בבתי ספר עם התלמידים והמורים ובבתי אבות. תקבלו אותי במחיאות כפיים את התלמידים והתלמידות שהשתתפו בפרויקט. אדם אבו זיד, נדה בריק, רזן זנגריה, נורה אסמאעיל, חלה קאסם, صافي אבו זיד, יסמין מנסור, סהר אחמד, מלאק אסמאעיל, קרין אבו שרק, לנה פראג', מיאר פראג', מייס פרוד, מרינה דוחה, מייס וקים, קטרין חנה, נבי הישמי, מרום פרוד, המדריכה מבין אבו עקיבא. עכשיו אני מצטרפת, טוב, מכבים את האורות. תודה לכם.